כן, מצלם. שהוא מעבב ומצלם? סופר את השניות? איזה סרט של מפגרים, אחי. שלום, אני רן בקל, ואנחנו לפני משימה חשובה מאוד במסיבת הברקים של אופיר. אופיר כרגע יושב, מתפנן לו בשמש, אורטל ישחק אותה, מצלם אותו כי אכפת לו במסיבת הברקים. אני אופיע מאחורה ויפתיע אותו בדלי מים. בהצלחה. יצאנו לדרך. וואו, איזה יופי פה, חבל על הזמן. האובייקט בתנועה, בקל. אורטל, מה אתה מצלם? אדריכלות? כן, בקל. האובייקט בתנועה, אי אפשר לצאת למשימה. מישהו נמור. אופיר, המוזיקה סבבה? רמי רצה לשתות. כמה קראת לי לידו לשפוט על מה? כי אני יודע